בסוף היה מצאתי את שעון המקצות, שעון מלא בקסם, משאלות וחלומות. לפתע פתאום קיבלתי כוחות להציל את המצב, אבו מיד אם רק תיתנו לי לנסות. שעון של פלאים מלא הפתעות, כל מה שארצה חוף הים, בקיץ שחם, הכי נחמד בים. רק שמדובר באבא שלי שימי, תהיו בטוחים שהדברים בטוח יסתפחו. נו, שחר, תסיק לחום כמו ילד קטן, בוא תעזור לי לתוך המחצלת. וזאת אחותי הילד, גדולה ממני בקושי בשנה, אבל חושבת שהיא כבר מבוגר. שחר, זה ככה. כולם להניח ביחד, 3, 4, ו... מצוין! ועכשיו אתם מוכנים להפתעה שלכם? אתם לא תאמינו מה אני הבאתי. הנה זה מגיע, ההפתעות של אבא שימי. כן, זה אבא שלי. אבא הכי טוב בעולם, אבל לא מפסיק לעשות בלגן. זה עומד להיות יום מעניין. לגמרי. טאדה! קבלו את ספינת הפיראטים המשפחתית שלנו. ספינת פיראטים. זה עוד לא היה לנו. הולכים לצאת פה לשייט. אהוי! אני מקווה שאף אחד לא רואה אותנו. טוב! אני אלך להכין את הספינה שלנו להפלגה. מעניין למה יש לי את ההרגשה שלהכין את הסירה עומדת להיות משימה ממש לא פשוטה. תביא לי. אמרתי לכם. מה זה הצליל הזה? בטח הנייד של אבא שלי נפל לו. לא, תראי, זה שעון. הוא מיוחד. תראה לי. שעון צעצוע לילדים קטנים, כמוך. שעון צעצוע לילדים קטנים. מה הצחיק? מה? נעים מאוד, שחר. אני שעון המקצועות. וואו, מגניב. איך אתה יודע את השם שלי? אני יודע הכל, כמעט הכל. אמרתי לך, אני שעון המקצועות. שעון המקצועות? כן, אני יכול להפוך אותך לכל איש מקצוע שתבחר להיות. אני איש מקצוע? הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. שחר, בוא, הסירה מוכנה! כן, שחר, בוא, הסירה מוכנה! וואו, הסירה כבר מוכנה? כל הכבוד, אבא. שיחקת אותה בגדול הפעם. אבא. מה? איפה הסירה? בים. איפה הסירה תהיה אם לא בים? בים. מה? אתה קשרת את הסירה? בטח שקשרתי, עם החבל הזה. הסירה, הנה, לא. רוצי, תקצר. טוב, כנראה שהיום כבר לא נשות בים. מסכן, אבא. הוא כל כך רצה שנבלה ביחד בסירה. בכדי להציל את המצב, סקיפר הוא המקצוע הנדרש. סקיפר? מה זה סקיפר? סקיפר הוא משיט ספינה קטנה. הוא יודע להוביל את הספינה שלו לכל מקום בים הפתוח. אם תהיה סקיפר, תוכל... להחזיר את הסירה של אבא לחוף. נכון מאוד. תחזור אחריי. הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. הכל יכול לקרות עם שעון המקצועות. וואו, איפה אני? ומה זה הבגד הזה? זאת חליפת שעון המקצועות שלך. והנה מגיע המדריך שלך. יש לי מדריך? שלום, שחר. שלום. הבנתי שביקשת משעון המקצועות להיות סקיפר. זה נכון, אני יכול? בוודאי, אני אלי, אני סקיפר. שנתחיל? אני לא מאמין. אני עומד להיות סקיפר אמיתי. אתה רואה? זה נקרא מרינה. מרינה זה מהגנה של היכטות, כל היכטות עוגנות פה. אני אלמד אותך איך אנחנו מפליגים. וזאת היכטה שלי. קוראים לה ליאם, היום היא שלנו. אתה זוכר איך קוראים ליכטה? כן, ליאם.
יפה מאוד. כעיקרון, יכטה זה כמו בית. אנחנו יוצאים איתה לים, לפעמים להרבה ימים, ויש לנו הכל מה שאנחנו צריכים. איפה אתם ישנים? איפה אתם אוכלים? איך אפשר לחיות בדבר הזה? יש לנו ביכטה הכל. בוא נרד למטה, אני אכיר לך את היכטה ותראה את כל מה שצריך. אוקיי. נעים להכיר לי ים, לי קוראים שחר. וואו! זה מטורף! אליאס קיפר צדק. באמת יש ביכטה הכל. שירותים. שירותים, מקלחת, מטבח, מקרר, חדרי שינה, והכי חשוב, מרכז השליטה. כל מכשירי הקשר שאנחנו צריכים, על מנת שנוכל ליצור קשר, בזמן שאנחנו נמצאים בים, עם האנשים שנמצאים בחוף. יש מקרים של סכנה בים? ברור. במקרים של סכנה בים, יש לנו כאן את מכשיר הקשר, אוקיי? שאיתו אנחנו יכולים ליצור קשר עם מי שצריך. כמו שאתה שומע כרגע, כשאני לוקח את המכשיר, אני קורא במכשיר ואני אומר מיידי, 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 ומיד כל צוותי הצלה וחילוץ שנמצאים על החוף מוקפצים ובאים לעזור לנו ולחלץ אותנו מכל צרה שלא נקלענו אליה. רוצה לעשות ניסיון לראות איך אנחנו עושים את זה? אוקיי, בוא ננסה. מיידי, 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 יכטה לים, עבור. מה הבעיה, יכטה לים? רק בדיקה, יכטה לים, עבור. קיבלתי. רשאי לצאת להפלגה. תשחרר אותו מפה. כן. זהו זה, יוצאים להפלגה. יאללה, קדימה. אף פעם לא הפלגתי ביכטה. זאת הפעם הראשונה. אני מאוד מתרגש. זה מאוד. קדימה, ככה יגיע, תעזור לי לצאת אחורה. קדימה, שחר, אתה הסקיפר היום. אתה תוביל אותנו כרגע לחוץ, ליציאה מהמרינה. בתוך הנמל, המים שקטים ורגועים. אבל ככל שמתקרבים אל הים הפתוח, הגלים הולכים ומתרסקים. וואו! אם לא נתקדם, אני בקרוב ארדם. שחר, מוכן לפתוח מפרשים? מוכן! משחרר, אני פותח אצלי. אני פותח! משחרר! משחרר, יפה מאוד. עוד קצת. אני פותח. אני פותח! משחרר, משחרר, משחרר. יפה מאוד. יש! כשהמפרשים פתוחים, אפשר לשוט ביכטה במהירות הרבה יותר גבוהה. יופי. וואו. אין זמן למנוחה. יש לנו משימה. אז אני מבין שיש לך משימה להיום. כן. הסירה של אבא שלי עבדה ואנחנו לא מוצאים אותה. אז בוא נלך לחפש. כן, אבל איך אפשר למצוא פה משהו? הכל כאן כל כך דומה. אז לסיים כך, יש לנו את המצפן. זה המצפן הגדול של הסירה. המצפן תמיד מראה לנו את כיוון צפון. עכשיו, על מנת שנמצא את הסירה שהלכה לכם לעיבוד, אני צריך לדעת איפה בערך הייתם. אנחנו היינו בכיוון הארובות, שם. בכיוון הארובות. לזה, יש לנו מצפן יותר קטן, שזה נקרא מצפן תכווינים. אוקיי, שלפי זה אני יודע לאן אני מפליג. יש חבל, על מנת שלא ייפול למים, אנחנו תולים אותו על הצוואר, אוקיי? אני אחזיק במקומך את ההגה, ותיקח לי, תן לי תכווין, לאיזה כיוון אני צריך להפליג? 180. 180. אז עכשיו אני יודע שאנחנו צריכים להפליג לכיוון 180, שזה המקום שבערך הייתם, ויכול להיות ששם אנחנו נוכל למצוא את הסירה. בוא תסובב את הסירה, שאנחנו נתחיל להפליג לכיוון 180. יפה מאוד, שחר. תיקח את המשקפת ותחפש את הסירה כשאנחנו מתקרבים לאזור. אוקיי. קדימה, שחר, יוצאים לחיפושים. אני לא כל כך רואה. יכול להיות שהסירה נסחפה קצת עם הזרם של הים. אנחנו נמצא אותה בסוף ככל שנתקרב למקום שהייתם. או, אני כבר מתחיל לזהות את החוף. יפה מאוד, אז הסירה צריכה להיות בקרבת מקום. הנה, היא מצאתי. או, יפה מאוד. קח את המצפן עכשיו, תגיד לי באיזה תכווין נמצאת הסירה. 160. בוא נכוון את הסירה שלנו ל-160 שנגיע לסירה שלך. הנה הגיע הרגע המכריע. דבר ראשון, נפתח את עצמנו, נשים עלינו חבורת הצלה. אוקיי. אוקיי, במקרה שאני אפול למים. אוי לא, אני מאוד מקווה שאני לא אפול למים. דבר שני, יש לנו כאן מדרגה שאנחנו נוריד לים, לסליחה, ללמטה, אוקיי? וזה ייתן לנו כמו מדרגה. אנחנו כרגע נתקרב, אנחנו מאוד קרובים לסירה, בלי שנוכל לתפוס אותה מקרוב, יש לי את זה. זה מה שנקרא גאנץ',
אוקיי? שאיתו אני יכול לקחת דברים, ופשוט עוזר לי למשוך אותם לתוך הסירה. אוקיי. אני מעביר אליך את הגנץ'. אוקיי, אני אתקרב לסירה, אתה? תתפוס אותה עם הגנץ' ונעלה אותה למעלה לסירה שלנו. הגלים גבוהים, וסירת הגומי זריזה יותר מהיאכטה. זה לא הולך להיות פשוט. קדימה, עוד קצת אחורה ואנחנו מגיעים. ועוד קצת אני מתקרב, ועוד קצת, עד שתגיד לי שאתה הצלחת לתפוס את הסירה. עוד מעט. התקרבתי, יפה מאוד. תפוס. אופה, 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 אופה. אוקיי, שחר, בוא נמשוך אותה למעלה ביחד איתי. יופי, שחר. יש. הסירה למעלה. הסירה איתנו. הצלחנו. כל הכבוד. יש, הצלחנו במשימה. תלמד איך אנחנו עושים קשר. אוקיי, אנחנו לוקחים את החבל הזה. זהו, עשינו את זה. אנחנו חוזרים הביתה. חיבוק ונשיקה. הצלחנו במשימה. שחר, כל הכבוד לך. היית סקיפר מצוין להיום. תודה רבה. ממש כל הכבוד. גם לי היה תענוג להפליג איתך. היי, מה קורה לכם? שכחתם אותי. ותודה רבה לשעון המקצוע. איזו הפתעה מצפה לאבא? אבא, הילד! תראו מה מצאתי! אני במעלה מול הסירה שלנו! יש! אני לא מאמין, הסירה שלנו היא חזרה! איך זה יכול להיות? הכל בזכות שעון המקצוע. שעון המקצוע? מה זה משנה עכשיו? קדימה! מי רוצה להפליג? אני! הופ, אחריי! שעון המקצוע? רגע, חכו לי! אתה יודע שזה לא פשוט להפליג, יש המון דברים שצריך לדעת לעשות. כן, אני יודע. סוף טוב, הכל טוב. רב החובל אבא שמח ומאושר. ואני למדתי להיות סקיפר והצלתי את המצב. יש לי הרגשה שזאת רק ההתחלה, כי עם שעון המקצועות... הכל יכול לקרות. We'll be right back.